זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצדכם ממצרים. כאן את הלשון של הפסוקים ככה מבפנים. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך וצאתכם ממצרים אשר קרחה בדרך ויזנב לך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. מי לא ירא אלוהים? עמלק. והיה והניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. זה כל הקריאה של פרשת זכור, שהיא מצוות עשה מדאורייתא, לזכור ולא לשכוח. מה? מעשה עמלק. מה רצה עמלק הזה? קרחה בדרך. מה הוא רצה? קרחה מלשון קרי, טומאה. קרחה מלשון קרירות, כמו שהמדרש אומר. רש"י מביא את זה. משל לאמבטיה רותחת, שכולם פחדו להיכנס אליה, עד שבא איזה שוטה אחד וכזה קפץ בפנים וקירר את האמבטיה. מה זה קירר את האמבטיה? מה אמבטיה אין את הקרח כי הוא נכנס? לא, מה זה קירר? הוא קירר את האנשים. והנה הוא מסוגל, גם אני יכול. כשעם ישראל יצאו ממצרים, כל העולם פחד מעם ישראל, פחד מהבורא יתברך. שמעו העמים ירגזון. חיל, אחז יושב בפינה של חיל, זה רעדה. אז נבלו אלופי אדום. אלה מואב יוחזה מורעד, נמוגו כל יושבי כנען. תיפול עליהם מה אתה בפחד. בגדול זה רווחה ידמו כאבן. כולם פחדו, כולם יראו. ובא השוטה הזה וקירר את האמבטיה. חז"ל אומרים, עמלק לא היה בה. עד היום כל העולם היה פוחד מעם ישראל פחד מוות. תארו לעצמכם. השוטה הזה בא וקירר את האמבטיה. אבל זו לא הנקודה. הנקודה היא לא אנחנו. הנקודה היא זה כבוד השם. ותראו רבותיי, מה זה בורא עולם? הוא מוחה על כבודנו. הוא כועס על עמלק, על מה שהוא עשה, הוא מוחה על כבודם של ישראל. דבר אחד אתה בעם ישראל. בוודאי שכתוצאה מזה, זה בא בשביל, הם באו לפגוע בכבוד השם. אנחנו מוחים על כבוד השם יתברך. מה הוא קירר בעולם? את האמונה בבורא. לא, זה מקרה, נו מה, קריאת ים סוף, זה מקרה. היה בשפע שקע ברומטרי, היה גאות ושפל. יש מלא עמלקים כאלה היום, זאת אומרת, עמלק לא נכחד, לצערנו. לפחות המורשת שלו, של הרשעים האלה, נשארה עד היום. בהרבה הרבה בני אדם מוזרים, שונים ומשונים, שהולכים ועושים מהתורה צחוק ועיתון.